בואו נדבר על נושא שלא מספיק מדברים עליו, והוא נקרא הפחד. הפחד ממה יגידו עלינו, הפחד מדחייה, הפחד מזה שאולי נעלה סרטון והוא לא יקבל מספיק חשיפה, הפחד מזה שחברים שלנו ידברו עלינו מאחורי הגב. למה זה קורה ואיך אפשר להתמודד עם זה? אז בגדול, הפחד הזה זה פחד שהוא קיומי, והוא נובע מהפחד מדחייה. כולנו יצורים חברותיים וכולנו מיועדים לחיות עם אנשים, והנה כמה דרכים שעזרו לי להתמודד ולשתף ולהעלות תכנים ברמה היומיומית. הטיפ הראשון זה לדעת שלא משנה כמה נתכונן מראש, הסרטון הראשון יהיה פחות טוב, הסרטון השני יהיה קצת יותר טוב, ולהבין שזה בסוף דרך, וזה דרך שהיא נרכשת רק דרך העשייה עצמה. והטיפ השני זה אומר שאנחנו צריכים לזכור שאינסטגרם זה רק קליק. זה לא אומר שמי שלא מתחבר אלינו באינסטגרם לא יתחבר אלינו במציאות. הטיפ השלישי זה לזכור שלא משנה מה נעשה, תמיד יהיו אנשים שלא יתחברו אלינו ולא אוהבו את התכנים ואת המסרים והאג'נדות שלנו, ואם זה לא יהיה ככה, זה אומר שאנחנו משחקים בקטן. זה אומר שהמסרים שלנו הם יותר מדי רגילים. הטיפ הרביעי והכי חשוב בעיניי זה לדעת לפעול עם הפחד ולא להשתתק ממנו. הפחד יחכה לנו בכל תחום, בכל עשייה, ואנחנו כבני אדם צריכים לדעת ללמוד איך לנצח אותו ברמה היומיומית. כל יום ניצחון אחד קטן עד שנגיע למצב שהתוכן והסרטונים שאנחנו מעלים הוא מדויק בדיוק כמו שציפינו.